לא רבים יודעים זאת, אולם בשפה העברית אין בעלי חיים המתחילים באות ג', חוץ מגרביל, וגירית, וגורילה, וג'ירפה, וגמל, וגמל שלמה, וגחלילית, וגוזל של תנשמת, וגבינת לבנה. גם מנהל גן החיות, מר ארתור פיקולו, עושה היום משהו באות ג'. הוא עושה גבות. כן, מר פיקולו? דורותי, חשבתי על זה והגעתי למסקנה שהתרנגולות אצלנו בגן לא מאושרות מספיק. באמת? בעיקר המנוקדת השחורה הזאת עם המקור העצוב, אני רוצה שתארגני לה מסיבת הפתעה. וואו, מסיבת הפתעה! שתרסי את כל ההפתעה! אני רוצה שתחלקי לכל התרנגולות כובעי מסיבה כאלה קטנים. אני רוצה שתחלקי להם גם את המשרוקיות הקטנות האלה שעושות אני רוצה שאת הביצים שלה תצבעו בטושים זוהרים ותכתבו עליה משפטים כמו מזל טוב תרנגולת, תרנגולת אחותינו את מספר אחת בעולם. טושים זוהרים, צ'ק. ואז אני רוצה ביום האירוע שתקחי את התרנגולת לאיזה יום כיף, אני ערף איזה, קחי אותה לספא, לא יודע, חרטטי לה איזה סיפור, וכשתגיעו אני רוצה שכל התרנגולות תתחבנה מאחורי סלע, וכשהיא תגיע, כולם קופצות עליה וזורקות עליה קונפטי ומחבקות אותה ואומרות לה, אנחנו אוהבות אותך, תרנגולת, והיא תגיד, אני לא חשבתי! אני לא חשבתי! אני לא חשבתי! אני לא חשבתי! רגע, אני מריחה בעיה. הבעיה, דורותי. אני חוששת שאין לנו מספיק טושים זוהרים לסמן את הביצים. דורותי, את חדה, את מושחזת, את כמו חרב נינג'ה. דורותי, תעזבי את כל מה שאת עושה עכשיו. אנחנו יוצאים לסיום בשטח! כן, מר פיקולו? רק לפני שאת יוצאת, אל תשכחי להיפרד מהקקטוס לשלום בנשיקה. ודאי, מר פיקולו. קקטוס יקר. שלום לך, חמוד. אהו. אהו. אהו.